אתה לא מאמין באחדות? אני לא יודע מה זה אחדות. אם אחדות היא אחדות מחשבה, אחדות דעים, אחדות יצירה, אז לא. אני מאמין ביחד. אני מאמין בזה שצריך לדבר, להקשיב, לפעול יחד, תוך כדי זה שמחזקים את אי ההסכמות. הדמוקרטיות בעולם מצליחות, כי יש בהן אי הסכמות. לא כי לא כל כך מצליחות בשנים האחרונות. מצליחות יותר מאשר הדיקטטורות. אתם חזרתם, רצתם ליום כיפור, אבל אנחנו בתשעה באב. אנחנו בתשעה באב השנה, שיש הרבה אנשים בחברה הישראלית שמספרים לי שהם יודעים השנה שזה תשעה באב. את יודעת, לרוב תשעה באב הוא לא במערכת הלימודים, זה בחופש הגדול, פחות מכירים ונחשפים. השנה גם כל ההתראות הביטחוניות, כולל... והמחף שלנו כחברה. בדיוק, אבל כולל אויבינו שמזהים ויודעים היטב את לוח השנה היהודי, גם האיומים שהיו על תשעה באב. הנה, ברוך השם, אנחנו הגענו לערוץ הכנסת ואנחנו מתראיינים. אבל אומר מוסי, עזבי אותי מאחדות עכשיו. אני לא אמרתי, אני אומר, תגדירי מה זה אחדות. אחדות זה אחדות דעים, אחדות מחשבה, אחדות מה זה אחדות? אחדות זה אחדות מטרה של חברה. לא תסכים על הכל, אבל יש איזה שני דברים אולי שכולנו, רובנו... כן, לא, אבל רגע, תראה, אנחנו נמצאים בתשעה באב, ואני חושבת שאנחנו צריכים להסתכל דווקא היום אחורה וקדימה, וללמוד מההיסטוריה שלנו. היסטוריה זה לא שיעור היסטורי. היסטוריה זה כלים לחלץ מהעבר לכאן ועכשיו. ראינו מה קורה כשאנחנו לא יודעים להיות באחדות. האויבים שלנו יודעים מאוד מאוד טוב את החולשות שלנו כחברה, כעם, אבל מה שאת אומרת עכשיו גם שנוי במחלוקת. רק שנייה, וכקבוצה... אם את חושבת שזה קרה רק בגלל שלא הייתה אחדות, לא, אני לא מסכים לזה. זה לא הניתוח ההיסטורי שלי, לא של 7 באוקטובר ולא של 9 באב. אז אני אחדד, מה המרכיב? שבסופו של דבר, הבאנו על עצמנו את הצרה, גם בחורבן וגם ב-7 באוקטובר. הבאנו על עצמנו את הצרה, כן. אוקיי, נו, אז בזה אנחנו מסכימים. אבל כאן אנחנו לא מסכימים. כאן הוא יגיד לך, זה נתניהו והממשלה. לא, אני לא מעניין אותי נתניהו. לא, אבל הבאנו אז והיום. כן, המרד ברומאים הביאה לנו את הצרה הזאת. נכון. המחשבה שאתה יכול לפתור כל בעיה בכוח, הביאה לנו את הצרה הזאת. וגם כאן, חוסר תשומת הלב שלנו כחברה, כן, גם פנימה וגם החוצה, הביאה לנו את השביעי באוקטובר.